שהייתה, שניהלה את הילה מ-87 ועד ליום פטירתה ב-2012. אז הילה בעצם, הרעיון שמאחורי הילה זה בעצם המשך לביקורת של לא נכשלים אלא מנוכשלים. בדברים של הפנתרים היום מאוד בלט הסיפור של החינוך, וכמה החינוך היה דבר מרכזי, וחוסר הגישה לחינוך טוב, כמה הייתה דבר מרכזי וכמה הפריע לאנשים. אז הקונספט של הילה היה פשוט להסתובב בשכונות, בעיירות פיתוח, ולדבר עם קבוצות של הורים, שילדים שלהם בבתי הספר, קודם כל כדי להעלות את רמת הלימודים, כי הפער ברמת הלימודים היה עצום, בבתי ספר בפריפריה אי אפשר היה בפעמים לעשות בכלל בגרות מלאה, לא היו מספיק מורים למתמטיקה, כמובן החינוך המקצועי והמקיף שהיה במקומות האלה. והאסטרטגיה של הילה הייתה בעצם מבוססת על מעורבות הורים כדרך לצמצם את אי השוויון וכדרך לשפר את החינוך במקומות האלה, שהממסד מזניח או מסליל נגיד מתוך מודעות, ומתוך הנחה שכשם שביישובים המבוססים כבר היו ועדי הורים, והורים התחילו להיות, או תמיד היו, גורם מאוד משפיע במערכת החינוך, זה גם השנים של החינוך האפור, שהורים מתחילים לשלם אחרי הקיצוצים, על חינוך מהכסף שלהם, ואז כמובן הם נהיים מעורבים הרבה יותר ברגע שמתחילים לשלם, וזה מייצר גם את הסיפור של תשלומי הורים, שמתחיל להתגלגל מאותה תקופה פחות או יותר. אז בעצם הרעיון היה לאסוף הורים בשכונות ועיירות פיתוח, ללמד אותם על מערכת החינוך, על הזכויות שלהם, לבדוק יחד איתם מה הילדים שלהם לומדים ומה הם אמורים ללמוד, איך נראים המורים שלהם, ולהניע את ההורים להפוך להיות כוח פעיל ומשנה מציאות. אז זה היה מודל העבודה הראשון והמרכזי, כשלידו הילה פתחה גם קו חם להורים, שנתן סיוע פרטני, ומתוך הקו הזה מהר מאוד התעצב בעצם הנושא המרכזי בסינגור של הילה בסיוע להורים, וזה הסיפור של ההסללה לחינוך מיוחד, שקראנו לה הזכות לחינוך רגיל. זאת אומרת, ההבנה שמעבר לדברים הידועים של חינוך מקצועי וחינוך עיוני, נשלחים מאות ילדים ממעמד נמוך, רובם מזרחים, למסגרות חינוך מיוחד, כעוד מסלול מאוד רציני של הסללה. אז בזמן שהיו ארגונים כמו בזכות, שעסקו בסיוע לתלמידים מצרכים מיוחדים, בעצם הילה עסקה בסיוע לילדים נורמטיביים לא להיות מוגדרים כילדים בעלי צרכים מיוחדים. ושני הדברים האלה הזינו אחד את השני, זאת אומרת, הורים מתוך הקבוצות היו נעזרים בקו החם, הורים בקו החם היו בסיס להקמת קבוצות הורים. בשנות ה-90 הילה ערכה גם הרבה מאוד כנסים, ועסקה הרבה מאוד בעלייה של יוצאי אתיופיה, בשיגור הכמעט אוטומטי שלהם לפנימיות, וכמובן מהר מאוד בנוכחות המוגברת שלהם בחינוך מיוחד. בנושא של חינוך מיוחד, אני חושבת שההישגים המרכזיים של הילה היו, שממש שינינו את חוזרי המנכ״ל עם עדיפות לשילוב על פני יצירת מסגרות נפרדות. גם לפני כן הייתה איזושהי זכות טיעון להורים בוועדות, אבל היא הייתה אות מתה, וברגע שהילה התחילה לייצג הורים בוועדות וללכת לבתי משפט ולהילחם, המערכת החינוך נאלצה לכבד יותר את זכות ההורים ואת המילה שלהם ואת הרצון שלהם. ובנוסף, כל שנה היינו עושים כנס, סמינר שנתי, שבו היו מתכנסות קבוצות מכל הארץ, שהיו פעילות באותה שנה, וזאת גם הייתה פלטפורמה שנפגשו הפריפריות השונות בישראל, אפשר להגיד, על האג'נדה של חינוך. אז זאת ככה הקדמה כללית. אני אגיד שאני חושבת שהילה היה לה מודל פעולה מאוד ייחודי, מהבחינה של נאמנות מוחלטת להורים, לשטח, לצרכים שלהם כנגד כל גורם אחר, מה שהפך את הארגון הזה מהר מאוד לארגון שנתפס כאופוזיציה ומאיים ולא משתפים פעולה וככה וככה.
אז זה דבר אחד. ודבר שני, באמת, גם בשנים, אם הארגון היה בסיוע בשנות ה-90 ובעשור הראשון של שנות ה-2000, אז גם בשנים האלה וגם אחר כך, ההבנה שאין תחליף לעבודה הקהילתית בעצם בשטח, שזה הבסיס לשינוי, זה הבסיס לסינגור, ושאין תחליף לזה. השוויון לא יבוא רק מלמעלה. אז עם הדברים האלה אני רוצה לסיים את ההקדמה ולעבור לפאנל שלנו. אז נמצאים איתנו ארבעה פעילים של הילה. עמיחי יהודה, שאני מקווה שתכף נצליח לראות אותו, מנחה קבוצות הורים של הילה מהקמתה פחות או יותר ועד סגירתה. וסופי מעתוק, שהצטרפה להילה לוועד המנהל בתחילת שנות ה-2000, אחרי שהיא הייתה באחת מקבוצות ההורים הראשונות של הילה, ופעילה מאוד באשקלון, היא תספר. ותגרית שבטה, שהצטרפה להילה ב-2012, ומאוד הרחיבה את הפעילות בחברה הערבית, וגם היא תספר. אז אנחנו נעשה את הפאנל בשני סבבים, ובסבב הראשון אני אבקש מכל אחד לספר כמה מילים על איך הוא הגיע להילה, ולספר על הפעילות שלכם בשנים הראשונות, על מקרים שאתם רואים כהצלחות, ומקרים שאתם רואים ככישלון, או מקרים שלא צלחו. אז אנחנו נלך לפי הוותק ונתחיל עם עמיחי. עמיחי? עמיחי, אתה איתנו? אוקיי, אז נתחיל עם סופי, ובזמן זה ננסה לראות מה קרה לעמיחי. סופי? את על מיוט, את צריכה לעשות על מיוט. כן, אני שומעת אותי? כן, יופי, מעולה. ראשית, תודה רבה. אני חושבת שאחרי תקופה לא מבוטלת של תחושת פספוס שזה פאנל שיכול לעשות לי רק טוב, ועל כך תודה. ואני אספר קצת, אני גרה באשקלון, ובתחילת הדרך כמי שגדלה והתחנכה בעיר, היה לי ברור שנושא החינוך הוא חלק מ ההוויה והיומיום שלי, כיוון שהיה לי ברור שאם אני רוצה לעשות איזשהו שינוי בתוך תחום החיים שלי ולהביא את עצמי למקומות שבלי זה לא הייתי מצליחה, היה לי בראש ברור וידוע שכשאני אגיע למצב שיהיו לי ילדים, החינוך הוא המוביל והדגל. את הילה כמובן שלא הכרתי, וכל מה שהביא אותי להיות פעילה בנושא של חינוך בעצם, היה העובדה שכאשר הייתי אמורה להביא את הבן שלי לכיתה א' בעיר אחרי תחילת דרכנו כנשואים, הסתבר לי שבאזור שבו רכשנו את הדירה, כאילו שכונה חדשה שהתהוותה, אין בכלל בית ספר. והילדים מתוך השכונה היו אמורים לנסוע לרחבי העיר באופן מאוד אקראי, וזה לא התאים לי. היה לי ברור שמסגרת החינוך צריכה להיות בתוך השכונה, ובטח בתוך שכונה חדשה, ואי אפשר לדלג עליה באותם שנים. ומשם בעצם התחילה הפעילות שלי, שאחר כך לימים גם הפכה להיות חלק בתוך הילה. ובתוך כל הניסיון הזה שלי להביא את הבן שלי ללמידה בתוך השכונה עם כל הזוגות הצעירים שהיו באותם ימים, התחלתי לחפש מה אני עושה על מנת שזה יקרה. וכמובן שנברתי וחקרתי ובדקתי ושאלתי ופגשתי וניסיתי להגיע לכל מקום שיעבן יותר עבורי, כדי להבין מה אני עושה כדי שיקום בית ספר בתוך השכונה שבה גרנו.
ולאט לאט באמת בפרק זמן יחסית קצר, יחסית קצר, עם עוד המון הורים שהצטרפו אליי כמובילת המלחמה, לא, המאבק הזה, יחד עם הרשות הצלחנו להרים מבנה ישן, ומיד בטווח זמן קצר הפכנו אותו לבית ספר לילדי השכונה, ומשם בעצם התחילה הפעילות שלי. וכמובן שזה שרת את כל ילדי השכונה, והיינו שבעי רצון, ואז התחילה שוב הסוגיה של איזה ילדים מרחבי העיר הנוספים יכולים להגיע כמובן ללמוד בתוך המבנה שהפך לבית ספר באותם ימים. אני מדברת על שנת 92, כאשר הבן הגדול שלי אמור היה להיות בכיתה א', זה לא כל כך רחוק, אבל זה היה המצב באשקלון. ואז הסוגיה השנייה הייתה בעצם, איך ילדים נוספים ברחבי העיר שגם להם אין בית ספר, הם מובאים אלינו למבנה שבעצם אנחנו יצרנו, שהתחלנו אותו עם 80 תלמידים, מגיעים לבית הספר. וזאת הייתה שאלה שגם היינו צריכים לענות עליה במסגרת הזאת של איך מביאים אותם, איך עושים את זה פיזית. וכמובן שגם בדקנו, חקרנו, שאלנו, למדנו, ומה שעשינו בסוף זה באמת הסעות לבית הספר, משכונות בכל רחבי העיר, בקרבה נורמלית, סבירה, שילדים יוכלו להגיע. וככה לאט לאט סללתי את דרכי בנושא הזה של הפעילות בתוך ועדי ההורים, ולימים גם אחר כך הייתי יושבת ראש ועד ההורים בבית הספר של הילדים שלי, ומשם התגלגלנו, ובאחת הפעמים, תוך כדי מסע חיפוש, כדי להבין מה עוד אנחנו יכולים לעשות ולשפר, היה יושב ראש שקראו לו אז אברהם ססון, היושב ראש העירוני, שהציג בפנינו את הילה, ואני מיד קפצתי על זה, ואמרתי כן בטח, וביחד איתו התחלנו לגייס הורים מכל רחבי העיר, ועדים פעילים של הורים מרחבי העיר, וביקשנו ללמוד את החומר שאילה אז בזמנו קראה לו קבוצות הורים. זהו, ומשם הכל היסטוריה. זה לגבי הפעילות שלי. אוקיי, אבל אולי תמשיכי מהפעילות שלך קצת לאשקלון. ואני אשאל אותך שאלת מקרו כזאת. את בעצם המון שנים היית פעילה בוועדים באשקלון, גם בוועד היישובי. איך את רואה את מה שעשו ועדי ההורים באשקלון? ככה. מבחינת ועדים ששייכים למסורת של הורים שבאו מתוך סופי, לא שומעים אותך. יאללה, מיוט. סופי? או, אז נעלמת לנו, תחזרי. כן, אני פשוט עם נייד, אז פחות נגיש לי, אבל בסדר. אני אומרת שבאותם שנים, הנושא של פעילות הורים היה מאוד מאוד חלש. היה מאוד חלש בנושא של מידע. זאת אומרת, הורים הגיעו מתוך רצון לעשות ולא כל כך ידעו מה. וככל שהיו יותר הורים, היה ברור שצריך להסביר, ללמד, להראות כדי שהם ידעו
מה מותר ומה רצוי וכדאי לעשות. וזה היה אחד הדברים שאני בעל כורחי, צריך לומר, הובלתי באותם שנים. אין לי ספק בכלל שהפעילות והניסיון לרתום הורים היה אחד הדברים הכי טובים שקרו לאשקלון באותם ימים, כי באמת אשקלון הייתה פריפריה שהחינוך שדווקא באותם שנים היה מאוד חסר. והדברים שהיו הכי ברורים בשלב ההוא, באותם שנים, היה הניסיון שלנו לבדוק בעצם האם מערכת החינוך נותנת את מה שהיא צריכה ברמה העקרונית לילדים. זאת אומרת, ברמה של שעות לימוד, מורים מקצועיים, בתי ספר במבנים ראויים, שכל ילד אכן נמצא במקום שבו הוא צריך להיות, בלי כל הנושא של ההסללות והניסיון להוריד ילדים נורמליים למערכת חינוך שנקראת או מוגדרת מיוחדת, באמת לעשות עבודה ראשונית כדי לבדוק האם הילדים נמצאים כל אחד במקום שרצוי וטוב לו. וככה בעצם התחלנו את הפעילות באשקלון. אני גם יודעת להגיד, לשמחתי, שמה שמצאנו באותם ימים לא יחזב אותנו. זאת אומרת, המקום שאשקלון תפסה את החינוך באותם ימים, היה יחסית למקומות אחרים, אם אני זוכרת את ההשוואות שעשינו, היו טובים. אבל היו כמובן פעילויות שעשינו במסגרת הזאת לאורך שנים, כמו בנושא של חינוך מיוחד, כמו בנושא של תשלומי הורים וזכאויות לתעודה, שהיו מקור מאוד מאוד משפיע כאן בנושא של הורים שלא רצו לשלם ומערכת חינוך שלא רצתה להעניק תעודות, וילדים שהיו שנקראו עולים חדשים שלא קיבלו את הסל המגיע להם, ועוד כהנה וכהנה דברים שפעלנו בתוך זה. הפעילות של ההורים היום היא לצערי הרב יותר פוליטית. זהו. תודה סופי, ולנושא הזה אולי נגיע בסבב השני, שנדבר קצת על המאקרו. אז אני עדיין לא רואה את עמיחי בתמונה, ואני יודעת שירון עובד על זה, אז נמשיך עם תגריד, וניתן עוד קצת זמן לעמיחי, אולי נצליח לראות אותך. אז תגריד אותו דבר, ספרי קצת על עצמך, ספרי על תחילת הפעילות שלך בעילה, מה ראית, וספרי גם על הצלחות ופחות הצלחות. כן, בהחלט. תודה על ההזדמנות, קודם כל, גם אני צריכה להודות. טוב, אני התחלתי בהילה, מה שאמרת, ב-2012, משהו כזה, אבל למעשה עם הילה אני סוגרת מעגל, כי תחילת החיים שהתחלתי לעבוד בהם, החיים העסקיים, אפשר לקרוא לזה, הייתה עם האגודה לספורט האזרח, כשעשיתי השתלמויות למורים דווקא, במסגרת השתלמויות של האגודה. ומשם כאילו תמיד עניין אותי זכויות אדם וכל הנגזרות מהזכויות האלה. אחר כך כשרכשתי כלים משפטיים, התחלתי להתעניין ולעסוק בזכויות פוליטיות, במסגרת ועד נגד עינויים, המוקד להגנת הפרט וכו'. ויותר מאוחר גם בזכויות עובדים בקו לעובד, שזה גם בעיניי חלק מזכויות אדם ואזרח. וסגרתי את המעגל עם הילה בעבודה עם הורים ותלמידים, בעיקר עם הורים וועדי הורים, על הזכויות שלהם. ועבדתי בעיקר
ובכלל, עם ההורים וועדי ההורים בחברה הערבית. לכל אורכה ורחבה. מהצפון ועד הנגב. כי רק כשהגעתי הייתה עובדת של הילה דוברת ערבית בבת התרבות הערבית, והיה וקום שנכנסתי אליו. לא שהילה לא הייתה פעילה, אני הבנתי שהייתה פעילה לפניי, אבל אני באתי והקדשתי את כל מה שיכולתי לעניין הזה, ומצאתי באמת ריק היום ונורא. אני גיליתי למשל שאין חוזרי מנכ״ל בערבית, שזה דבר אלמנטרי. אנשים כאילו יצאו מתוך הנחה שכל הערבים יודעים שפה משפטית עברית ושיסתדרו. אז זה אחד הגילויים שעבדנו עליהם באמת, והובטח לנו שכן יטפלו בהם, והתחילו קצת ועצרו. אז עדיין סובלים מאותה בעיה. תוך כדי עבודה אני גיליתי גם באופן, אני מדבר על נקודות יותר כלליות, שאפילו חלק מהמנהלים לא יודעים את חוזרי המנכ״ל, לא יודעים מה הזכויות של התלמידים. כך שכשבאים אליהם ואומרים להם, אתה עשית כך וכך, בניגוד לחוק, בניגוד לחוזרי המנכ״ל, הוא לא מבין על מה אני מדברת. ולפעמים אני הייתי שולחת אבא או אמא עם חוזר מנכ״ל ביד, כדי שיראה למנהל שזה מה שאומר חוזר המנכ״ל בסוגיה שהייתה על הפרק. וזה מאוד מאכזב, זה נותן את התחושה האמיתית שכך המדינה מתייחסת לחברה הערבית. אנחנו בחצר האחורית, לא כל כך שמים לב שאנחנו קיימים ולא בודקים. וההפקרות משתוללת. עוד נקודה כך כללית שגיליתי מהשטח, מה שלמדתי מהשטח, שנכון, כאילו רשמית ובמישור ההצהרתי אמרו שהשבק לא מתערב במינויים בבתי הספר הערביים, אבל כשנוגעים בדבר אנחנו מגלים שיש עדיין יד נעלמת שכן בוחשת וכן מכוונת. והסיפור של ניקוד של מורים, הניקוד שמקנה להם לעבור ממקום למקום, ממקום רחוק ליישוב שבו הם גרים, מעיד על כך. היו הרבה מקרים שלמרות שאני לא טיפלתי בענייני המורים, אבל עדיין זה דבר שהגיע אליי וזה משליך על התלמידים, כי מתברר שלא המקצועיות ולא האינטרס של בית הספר או היישוב הוא זה שעומד בראש מעייני העוסקים בדבר, אלא הקרבה והלויאליות וכל מיני מניעים זרים. לכן זה היה שדה שהיה צריך המון עבודה, המון חריש. נוסיף לזה שיש אי אמון, והסיבות ברורות במערכת. אנשים לא מאמינים במערכת, אנשים לא מאמינים בעצמם, לא חושבים שהם יכולים לשנות. ובמידה מסוימת זה נכון, שהמערכת לא מגיבה כמו שצריך, אפילו אפשר להגיד שבתקופה האחרונה, או לפני שסגרנו את העסק לצערי, האחראים הפסיקו לעלות לנו, אפילו מפקחים לא עונים לנו, שולחים מכתבים, אימיילים, לא עונים, לא מעניין אותם, הם לא מפחדים מביקורת, לא אכפת להם, וזהו, ממשיכים להתעלם. אבל בחלק מהמקומות שהגענו אליהם יכולנו לחולל שינוי לדעתי, ככה הרגשתי וזה הפידבק שקיבלתי. הצלחנו לעזור בהתארגנויות בהרבה מקומות. אחד המקומות שאני יכולה לספר עליהם זה מקום בצפון. אני אפילו לא אומרת שמות של מקומות כי יש פחד. שהצליחו להתארגן ברמת ועד יישובי. היו ועדים,
זאת עיר גדולה, והיו ועדים פה ושם, בכל כמעט בתי הספר, אבל לא הצליחו להתאגד. משום מה, כשהפעילות ברמה קטנה ועל אש נמוכה, אז היא לא כל כך מושכת תשומת לב, והדברים הולכים בשקט. אבל כשאנשים מתחילים להתארגן ויש ועד יישובי, אז כולם מתעוררים. כל בעלי האינטרסים, הנוגדים כמובן, מתעוררים, ומנסים להילחם בתופעה. זה קרה בהרבה מקומות. ובמקום הספציפי שאני מספרת עליו התחילו להתארגן, ובאמת התחילו לעשות דברים והשתנו דברים ביישוב, ולא יכלו עליהם, הם נלחמו בהם ולא יכלו עליהם. וכשאני אומרת נלחמו בהם, זה ברמה של אפילו לפעמים הצקה מצד המפקחים, ביישוב עצמו, מחלקת חינוך, שלא רוצה שיגידו לה תעשי ואל תעשי. אז זה מקרה אחד. מקרה שני שאני יכולה לדבר על הצלחה בו, זה מקום שעשינו, אנחנו לפעמים עושים הרצאות, הרצאה חד פעמית קראנו לה, אז נפגשים ועושים הרצאה כללית, ונכחו בהרצאה הזאת בעיקר נשים, וגיליתי שבוועדים של היישוב הזה אין נשים בכלל. אבל כתוצאה מהמפגש, הנשים החליטו שכולן נכנסות בשנה שאחריה לעבודה בוועדים. ובאמת נכנסו, בחלק מהן הפכו להיות יושבות ראש. אז בשבילי זה גם מצד אחד הצלחה בלארגן, ולגרום לאנשים לקחת את העניינים לידיים. ומצד שני אני רואה תהליך של העצמה, וכשאני מדברת על נשים, אז זה מדבר אליי יותר מכל דבר אחר, וזאת הייתה העצמה נשית. עכשיו, יש מקרים שלא הצלחנו. יש מקומות שההתנגדות הייתה כל כך חזקה, שאנשים פחדו אפילו להגיע למפגשים. אם אני מדברת למשל על מקום כמו נצרת, כזה מקום גדול עם עשרות אלפי תלמידים, חלק גדול מהבתי ספר שם הם חצי רשמיים כאלה, שייכים לכנסייה, חלק מהם, והם חצי פרטיים. אז ההורים, כל פעם שהם נתקלים בבעיה, מבקשים לפתור משהו, למחות נגד מינוי של מורה לא מתאים או כזה דבר, הבית ספר אומר להם, קחו את הילד שלכם ודעופו. ואין להם כל כך הרבה ברירות, ולכן הם מפחדים. אני זוכרת שהיו מפגשים שבא נציג של כמה בתי ספר, כי האחרים לא העזו. אז הוא בא לשמוע ולקבל מה שהוא יכול לקבל מהמפגש. בנגב למשל היו מקומות שהצלחנו טוב, כמו רהט, ויש מקומות שלא הצלחנו. ניסינו וניסינו וניסינו ולא הצלחנו. ויש גם עוד מקומות שלא הצלחנו בהם לארגן את האנשים, אבל אני חושבת שזה לא בגלל האנשים עצמם, אלא בגלל כל הלחצים המסביב שסבלו מהם האנשים ופחדו, ונוסיף לזה את החוסר אמון במערכת, אז התוצאה היא כישלון בלהתארגן. אבל האנשים, אנחנו יצרנו איתם, נוגה, דיברת על הקו החם, אז אני אוסיף לקו החם גם את העניין של פרסום באינטרנט, באתרים, פרסום שאלות ותשובות, וזה היה ערוץ מאוד טוב בינינו לבין ההורים. הם שלחו לי שאלות, לפעמים דרך האתר, לפעמים דרך אתרי עיתונים, כאילו עיתונים אלקטרונים. לפעמים דרך הוואטסאפ, ואני עניתי על 5 שאלות כל שבוע, וזה היה ערוץ טוב, ותרם לאנשים, וכל הזמן קיבלתי את התגובות של הצליחו, לא הצליחו, מה לעשות, איך להתגבר על כך וכך. בגדול אני יכולה להגיד שעבדנו בשני מישורים, המישור הכללי, שעניין את הרבה אנשים, ברמת המשרד, ברמת ההילה כארגון, עבדנו על הדברים הכלליים,
ובצד השני עבדנו על מקרים פרטניים, שכל מקרה כמובן מייצג מקרים אחרים, אבל זה ממש לקחת הורה ביד ולהביא אותו לדלת כדי שיפתח ויקבל את התשובה שלו. ואני דאגתי שאנשים, לא לפתור לאנשים את הבעיה בעצמי, אלא להראות להם את הדרך, ללוות אותם, לכתוב בשבילם מכתב, להגיד להם מה להגיד, להדפיס בשבילם חוזר מנכ״ל, וזה הצליח. האנשים התחילו להאמין שהם יכולים לשנות דברים, וזה טוב וזה מצוין. והכתובת הזאת לא הייתה לפני. לפני הילה לא הייתה כזאת כתובת. אני זוכרת שאני הייתי יושבת ראש ועד הורים, כשהילדים שלי היו קטנים, וזה היה אינטואיטיבי כזה, באנו, דיברנו, ניסינו לפתור את הבעיות בינינו לבין עצמנו, לא ידענו שיש כתובת להתייעץ איתה, לא היו הצלחות גדולות, אבל אני מאמינה שכל הורה רוצה שמישהו ייעץ לו, ואנחנו דואגים לייעץ וללוות אנשים שבלעדינו לא ימצאו עוד תשובות, כי הם לא מסוג האנשים שיש להם אמצעים ועל כל דבר ילכו לאורך דין פרטי ויודעים את הכתובות ומכירים את הטלפונים של אחראים. ולכן יש חשיבות מיוחדת להילה, ואני מאוד שמחה שהיה לי חלק לעשות בסוגיה הזאת. תודה רבה, תגריד. עד לסבב הבא. אז לעמיחי יש הרבה בעיות טכניות, כנראה שלא נראה אותו, אבל בואו נראה אם אנחנו יכולים לשמוע אותו. עמיחי, אתה איתנו? או? עמיחי? עמיחי, תנסה שוב להתקשר טלפונית, כמו שדיברנו קודם, אולי זה יעזור. אנחנו נחכה דקה, ואם לא, אז נתקדם. שמעתי משהו? אני שומעת את הקול של עמיחי ברקע, אבל אנחנו לא ממש שומעים. אוקיי, אז אני מקווה, עמיחי, שתצליח להתחבר. יש לך נתח חשוב, ואנחנו מאוד מחכים לשמוע את הדברים שלך. אבל בינתיים אולי, כדי גם לחבר אותנו לחלק השני, אז אני אגיד עוד משהו. תגריד, הזכרת את הסיפור של התורים באתרי האינטרנט בערבית, שבעצם הסיפור הזה התחיל מעברית, כשהיה לנו טור שבועי במוספים של ידיעות אחרונות, בכל המקומונים, שנקרא אספת הורים, ופעל עד הרגע האחרון, ושבאספת הורים היינו מפרסמים שאלות שהופנו אלינו בקו החם, והיו לזה המון קוראים, קיבלנו הרבה פניות גם דרך הקו הזה, ואנחנו יודעים שהיו לזה הרבה קוראים, כי גם היינו מקבלים מיילים והודעות ממורים ומנהלים שקראו את הדברים ורצו לברר דברים, או שנזפו בנו אם הם חשבו שענינו לא נכון. אז זה היה דבר אחד. ודבר שני שלא הזכרתי, והוא חשוב מאוד, זה עיתון הילה, שיצא במשך קרוב ל-15 שנה, אני חושבת, ותעד את מה שקורה עם החינוך בשכונות, תעד את המאבקים של הילה ניהלה, תעד קבוצות הורים. הכתבים של העיתון היו פעילים שארגון הילה הכשיר, בקורס כתבים מיוחד,
ואני רוצה להגיד שיש לנו גיליון אחד של כל עיתון, ושאנחנו עדיין מחפשים מי שיסרוק את זה, כדי שנוכל לתעד את זה באופן מסודר. ובאופן כללי אנחנו צריכים ליצור אנשים שיעזרו לנו לתעד במיוחד את מה שהכי קשה לתעד, אני חושבת, שזה את המאבקים של הקבוצות ואת כל מה שקרה לפעילים, שזה לא כתוב בעצם בשום מקום, ואני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין בתהליך הזה. אז אני עוצרת שנייה לראות אם אנחנו מצליחים להעלות את עמיחי, ואם לא, לא, לא מצליחים. לצערי נראה לי שבינתיים לא. אפילו ברמה של להתקשר לשים אותו על רמקול אי אפשר? ניסינו קודם, ואם עמיחי אתה עדיין שומע, אז אני מציע לעשות את זה שוב, אבל... אוקיי, אני לא רואה תגובה, אז אנחנו נמשיך, וברגע שעמיחי, אם אתה מצליח להשמיע את עצמך, תתפרץ חופשי. כדי שנוכל לשמוע גם אותך. אז אוקיי, אז אני בעצם רוצה לעבור לחלק השני, שבו הייתי רוצה, זה יכול להיות גם דרך סיפורים ודוגמאות, אבל שנדבר קצת על המאקרו. זאת אומרת, האם פעילות של 30 שנה עם קבוצות וועדי הורים בכל הפריפריה הישראלית, היהודית והערבית, הצליחה לדעתכם לשנות את המאזן במובן של הכוח של ההורים במקומות האלה, שיש להם מילה, שהם פעילים בוועדים, שהם לא רק קליינטים של הפסיבים של המערכת כפי שהם היו קודם, ועד כמה באמת זה היה קטליזטור לשוויון. אז זאת בעצם השאלה היותר עקרונית שנרצה לדבר עליה עכשיו. אז סופי, נחזור אלייך. נוגעת שומעת? או, עכשיו שומעים. כן. אוקיי, אוקיי. אוקיי. בתחילת הדרך, ברמה העקרונית, היה ברור שהכוח של ההורים נדחה ואפילו ניסה להיות, ניסו להדחיק אותנו ברמה די חשבנו שאולי אנחנו מיותרים ולא נוכל להוביל את מה שרצינו להוביל באשקלון. אבל ככל שעבר הזמן והמלחמה העיקשת שלנו כקבוצה בתוך העיר, הצלחנו להביא את האנשים להבנה שבעצם אנחנו רוצים את אותו הדבר. זאת אומרת, גם המערכת, גם הממסד וגם ההורים רוצים את אותו הדבר, ועד שלא הצלחנו להעביר את זה בבסיס האמון שבנינו עם הממסד, לא כל כך רצו אותנו בשטח. ולשמחתי, אחר כך, בתוך התהליך הזה של הביסוס האמון בינינו לבין הממסד, אחד האנשים שהיו המובילים בנושא הזה דווקא היה מהממסד, שהוא הבין בעצם שהורים יכולים להיות מנוף לכל הנושאים שקשורים במערכת החינוך כדי להוביל אותם, ולהוביל אותם נכון. ועלה בידינו, לשמחתי, מר ינאי, זיכרונו לברכה, לעשות כאן עבודה מבורכת בשיתוף פעולה פורה ומאוד מצליח, ככל שיכולנו לעשות. כמובן שהיו גם פרמטרים שנפלו ונכשלו, אבל הסך הכל הגדול באשקלון ברמה יישובית היה פריצה לדלת די פתוחה ככל שעבר הזמן, ובסיס האמון נבנה מתוך הבנה שלהורים, לממסד ולילדים יש פרמטר משותף שרוצה להביא את החינוך הכי טוב לילדים. ואחד הדברים היותר קשים שהיה בתוך הניסיון
להוביל היה באמת לבחון אם בתוך המערכת יושבים אנשים בעלי הסמכה ויכולת מקצועית, מצד אחד אני מתכוונת למורים, למנהלים, או שיושבים אנשים שאין בהם, שאין להם את המקצועיות והמיומנות הנדרשת. וזה היה אחד המאבקים שאני הובלתי באותה תקופה, שלעניות דעתי היו היותר בעייתיים, אם אני זוכרת, אני זוכרת נכון, הם היו יותר בעייתיים, כי זה יצריך שקיפות, שיתוף פעולה וניסיון להגיע לכל מקום. ההורים היו החלק הפחות דומיננטי בקטע של הניסיון להבין את זה, כיוון שהם חשבו שבתי הספר צריכים להעניק את מה שמעניקים מבלי שהיה להם ידע. ולקבוצת הורים בתוך הבד הורים הישובי, היה ברור שזה הדבר הראשון שצריך להתחיל לטפל בו. האם הנושא של הצוות, הסגל, ההנהלה, המורים, הוא צוות מיומן, או שזה, אתה יודע, תפקידים ומשרות על בסיס היכרות אישית. ולשמחתי, אחרי כמעט 3 שנים של מאבק בעניין הזה, הצלחנו לפרוץ את המחסום, ולאט לאט במשך שנים בליווי של הילה, הבנו מה אנחנו צריכים לעשות כדי לשנות את מה שגילינו. זה היה אחד המאבקים של תחילת הדרך. וזה היה רק מתוך הבנה שאילה יכולה הייתה לעזור לנו. סופי, אני שנייה עוצרת אותך שננסה לראות את עמיחי דרך עמי, ואני אקזור אלייך אחר כך. טוב, טוב נוגה, טוב. אוקיי, אז אנחנו עושים את הניסיון המוזר הזה. רגע, קודם זה היה יותר טוב עמי, כי ממש הצלחנו לראות, אבל השאלה אם נצליח לשמוע. בואו נראה. עמיחי? כן, שומע. שומעים אותי? שומעים, קצת רחוק, אבל שומעים. שומעים, שומעים, עמיחי, שומעים. שומעים אותי? כן. כן, שומעים אותך. מעולה, אני משתיקה את כולם. טוב, איך אני מתנצל על הבלגן הטכנולוגי, אבל אני מאוד שמח להיות בכנס הזה. פשוט לראות שמות כאלה, כמו שלמה, כמו מאיר, פשוט היסטוריה. אבל באמת, באמת מרגש. אתם איתי? שומעים, עמיחי, תנסה לספר קצת עליו. כן, כן, הם שומעים אותך, שומעים אותך. שומעים אותי. כן. איפה אני אתחיל? איך אני הגעתי להילה? לא רציתי להיות להילה, האמת. כשהכרתי את שלמה, דרך עיתון הארץ זה היה, והוא אמר לי, תקשיב, אני בערבים הולך, מדבר עם אנשים, יש שם מישהי באשקלון, גם אתה מאשקלון, אמרתי לו, וואלה, נכון. קיצור, חצי שנה התלוויתי לשלומו, הפעילות התחילה ברמלה, ולא ידעתי מה אני שם, לא הייתי מספיק בטוח בעצמי בעניין. אפשר לפתוח סוגריים, גם סגירת הפעילות שלי בהילה הייתה ברמלה, 30 שנה אחרי, סגור. למה הגעתי להילה? אז אני אומר, קודם כל בגלל שלמה ותקווה, אבל בגדול, בגלל שהייתי לבד באוניברסיטה, וכשהתחלתי לחשוב למה כל כך מעט אנשים מהחבר'ה שלי מגיעים, הבנתי שיש לנו מסגרת. ומה שמאוד מצא חן בעיניי זה שמדברים עם הורים, ולאו דווקא עם תלמידים, מתקשים או לא מתקשים. זאת אומרת, הילה לקחו את הפלח האנושי שאף אחד לא התייחס אליו, אף פעם.
בפוליטיקה הישראלית, בפוליטיקה של החינוך, וזה עבד. ובכל מקום שהגענו, דיברתם על הצלחות, בכל מקום שהגענו הייתה הצלחה כזאת או אחרת. ואני אומר, ההצלחות הן גם כאשר אמא או אבא יודעים לתפקד בבית ספר, או לענות למורה, או לעבור מגמה, או לדאוג לתוכנית לימודים. והצלחות הן גם ברמה היישובית, כמו שאמרה תגרית. אבל בכל מקום שהיינו, הייתה הצלחה. אני חושב שאני הכי ותיק, וגם עם רום גילי ומניסיוני, הילה השאירה את חותמה בקרב לא מעט יישובים. גם כשהילה נסגרה, אני חייב להודות, אני בקשר עם לא מעט אנשים, וכולם חושבים שעשינו משהו. אז שרתנו שריטה על דפי ההיסטוריה. ועל כך אני מאוד מאוד, איך אני אגיד, גם שמח שהגשמנו ועשינו ונסענו בלילות והתרוצצנו, אבל גם שינינו. אני רואה ילדים שהיו בחינוך המיוחד, שהיו ממורים לילדים, מתפקדים, עושים דברים מדהימים, מסתכלים היטב, וכל זה תודות לפעילות שנעשתה, מה שאנחנו קראנו במשרד. דהיינו, הדאגה לחינוך המיוחד. אני באופן טבעי כזה או אחר, ראיתי את עצמי יותר בקבוצות, אבל זה לא שונה בהרבה. האמת, בקבוצות יותר כיף, אבל בגדול אני יכול להגיד שבכל מקום, בכל מקום שהגעתי, אני חושב שתרמנו המון, גם נתרמנו המון, גם הגדלנו את בסיס הידע שלנו, גם עשינו המון דברים ביחד עם ההורים, ולא בלענו את כל השכל והחוכמה, והרבה פעמים התהליך היה באמת עם הנחיה, אבל עם הנחיה שגם הייתה מאוד מכבדת, וגם הייתה מאוד יעילה. זהו, מעבר לזה, אני חושב שפוליטית הארגון מאוד הצליח, כלכלית לא, אבל אלה החיים, והמסיבה מסתיימת. בגדול, אני פשוט רוצה להגיד גם למייסדים שנמצאים שם, ואני מקווה שומעים אותי, שזה לי שינה את החיים. אז מעבר להורים ולכל מיני אנשים אחרים, לי זה שינה את החיים, את איך שאני חושב, ומה אני מרגיש, ואיך אני פועל. כולל עם הילדים שלי, כולל בתי הספר של הילדים שלי, וכולל בכלל. ועל כך אני יכול להגיד רק תודה לחומרים, לתקווה שאיננה איתנו, למאיר, לשלומו, לנוגה, לתגרית, מרגישים שאני מתרגש, ולסופי כמובן, ולדני, ולעוד רבים רבים וטובים, שהיו איתנו בעיפון ועשו באמת דברים שאני היום חושב עליהם באמת אחרי שנים לא פשוטות, פשוט דברים מדהימים עם מעט מאוד תקציב, עם הרבה מאוד השקעה, אבל זה ניכר ורואים את ההבדלים. עמיחי, אני אשאל אותך שאלה מיוחדת. אתם יודעים מה, בסדר. בנוגע לקבוצות הורים, אני חושב שהגענו למצב של אפילו הצעת חוק בכנסת ושינוי חקיקה והכרה במעמד ההורים ושיתוף פעולה עם ארגון ההורים הערבי, ועשינו מאומות לא קטנות, אבל במשרד החינוך יודעים, ידעו לפחות מה אנחנו עושים, התחשבו בעמדה של הארגון, אפילו שינו נהלים, והרבה פעמים באו לקראת ההורים כתוצאה מההתערבות שלנו והפעילות שלהם. אבל בגדול, הניסיון האנושי הזה פשוט הוא מדהים ברמת המדינה והפוליטיקה, ולצערי מישהו אחר צריך להרים את המקל, שליחים, ולהגיד וואלה, אנחנו הולכים על זה. אנחנו זקנים. לצערי ובשמחתי, אבל יהיו צעירים שיקחו את זה.
רגע, נוגה רצתה לשאול משהו, כן. קדימה, זה הזמן. שאלה אחרונה, מיכאי, תודה על המאמץ. תגיד, מצד אחד, אם עדיין יש צורך בארגון הילה, זאת אומרת, האם אנחנו מדברים על תהליך שהוא אינסופי, של כל הזמן מחדש צריך לעבוד עם ועדי הורים וכו' וכו', או האם אנחנו יכולים להגיד שהיום אנחנו בכל זאת נמצאים במקום אחר, ביחס נגיד לסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90? אני מסכים שההורים היום נמצאים במקום אחר. המקום הזה הוא באמת האפשרות להגיש מידע שלא באמצעות פגישה או לא באמצעות קבוצה, זה נכון. אבל הצורך של ההורים להבין חייב להיות באמצעות המגע האישי, באמצעות השכנוע, באמצעות ההשתתפות. ואת זה, אני רואה את זה, אני חי בפריפריה, אני רואה את זה. הדברים בפריפריה לא השתנו בהרבה. הפערים, לדעתי, הולכים ומעמיקים, גם אחרי שנת הקורונה הזאת רואים את זה. הפערים הם לא נסגרים, הם הולכים ומעמיקים. אנחנו יכולים לחשוב אולי, שמכיוון שזה משימה אינסופית, אז מתי כאילו זה ייגמר? אם המדינה תצליח ותגיע להישגים מדהימים כמו פינלנד, אז נסגור את הילה. אבל הילה נסגרה לא בגלל שאין צורך, אלא הילה נסגרה בגלל שלא יכולנו לעמוד בזה. הצורך קיים. יש לא מעט קבוצות בחברה הישראלית שצריכים אותן, ואני נמצא שם, עדיין, כאילו, חלקם פונים אליי, למרות שלא הצליח היום, אבל אני מסתתף ולא מעט פגישות זום, אני מדבר עם אנשים, אני מגיע אליהם. נכון הוא שההורים היום צעירים יותר, ואנחנו מבוגרים יותר, אבל עדיין אפשר לראות את הברק שלהם בעיניים, עדיין אפשר לראות את הרצון לשנות, את הרצון לשפר, לשתף גבולה, לבדוק את הדברים. פעם היינו צריכים, איך אומרים, לנסוע ולהביא אליהם את המידע. היום המידע, רוב הפגישה הזאת, הרבה יותר נגיש, אפשר לעשות באמצעות הטכנולוגיה שלא כל כך עובדת, הרבה דברים, אבל, וזה קורה, זה קורה. המהות לא השתנתה, אולי הדרכים והאמצעים קצת השתנו. שלום אוכל, שומע? שומעים אותך. אני לא שומע. זה שלומו, סבירסקי. שלומו, שומע אותי? אני שומע אותך, אני רוצה לחבק אותך, אני מתגעגע אליך. אתה לא יודע כמה זה הדדי. כשנפרדתי מהקבוצה האחרונה שהייתה ברמלה, שמעת שלמה? רכז הקבוצה ברמלה, זקי. שמעתי. הוא שמע. שמע, יפה. אוקיי. אז... ואם כבר אנחנו מגעגועים, אז מאיר, אני מתגעגע אליך. לא, הפערים לא נסגרים, אבל כנראה זה לא תודה, מיכאי. אז אני רוצה לחזור עליך את הגריד.
ואז לפתוח לתגובות של כולנו פה, ולשאול איך את רואה את זה. זאת אומרת, אוקיי, בחברה הערבית היא לא עבדה מאז ובתמיד, עמיחי עבד, אבל לא בווליום שעבדנו כשאת היית כמובן. אבל אם את מסתכלת היום על המקום של ההורים בחינוך בחברה הערבית, היכולת של ההורים להיות גורם שמייצר שינוי, היכולת של ההורים להיות גורם שמפקח במקומות שזה no man's land, איך את רואה את זה? אני מסכימה עם עמיחי, אני חושבת שזה אותו מצב בחברה הערבית, שלא השתנו דברים כל כך. עדיין אנשים, הורים, מתקשים אליי מדי פעם. אני דאגתי להשאיר בכל קבוצה, בכל מפגש, את הכתובות של כל מיני מוסדות שיכולים להיעזר בהם, את הטלפונים של כל מיני מרכזי סיוע וטלפונים של משרד החינוך בכל מיני אגפים, כדי שיוכלו להתנהל לבד אחרי שאני עוזבת. וכנראה הם עושים את זה. יש, אני שומעת על המשך עבודה פה ושם, אבל המצב לא טוב, הפערים גדולים, ויכול להיות, אין לי כלים לבדוק את זה, אבל מהתרשמות. הראיה היא כל המצב האלים, כל האלימות שמשתוללת בחברה הערבית, זה כישלון של מערכת החינוך, בין היתר. כמובן שזה לא רק מערכת החינוך, אבל יש הרבה אלימות בתוך בתי הספר, מחוץ לבתי הספר, אין מסגרות כמו שצריך אחרי הצהריים בשעות הפנאי. המצב לא טוב. יש צורך בארגון כמו הילה, ועוד יותר, אפילו יותר ארגונים מאשר ארגון אחד. או במדינה שפועלת קצת אחרת. זה בוודאי, זה בוודאי. אבל לפחות מהשטח עצמו, כדי לחזק את הקולות שדורשים שינוי ומבינים שמגיע להם ואף אחד לא עושה להם טובה. אבל כל עוד התקציבים, יש פער תקציבי. הקצת התקציבים שונה בין כאן לשם. לא שהמצב הכללי הוא טוב. אבל בתוך הלא טוב הכללי יש דבר רע ספציפית. ואני מדברת על חברה באופן כללי, אני לא מדברת על יישוב פה ושם. זה באופן כללי, האנשים החזקים מבחינה כלכלית חיפשו לעצמם פתרונות ומצאו אותם. הם יכלו לשלוח את הילדים למורים פרטיים ולחוגים יקרים ויוקרתיים. ואנשים, ורוב האנשים לא. ואנחנו במצב שלא רק תקציבים, אלא מדיניות. קודם כל מדיניות שנגזר ממנה גם תקציב. אבל החינוך לא בעדיפות ראשונה, לא בעדיפות שנייה גם. והמצב לא יתוקן רק לקוות ורק לשבת ולקטר. אנחנו ניסינו לעזור לאנשים לעבור משלב של כיתור ושל עזבות רצון לעשייה. לתרגם את זה לעשייה עד כמה שאפשר. אבל כמו שאמרתי קודם, יש הרבה לחצים, הרבה התנגדות מכל הכיוונים שלוחצת את האנשים, ובחברה הערבית יש לחצים מכל מיני סוגים, לא רק במערכת החינוך, ולכן המצב לא טוב, ויש הפרטה, אנשים ממש הפריטו את הבעיות שלהם והתחילו לחפש פתרונות פרטניים, אינדיבידואליים. וזה לא טוב. זה מה שניסינו להעביר, שזה לא טוב לפתור בעיה של ילד אחד, תלמיד אחד, או קבוצת תלמידים, או בית ספר אחד. זה לא מספיק. לא שלא טוב, לא מספיק. כי הילד הזה, או קבוצת הילדים האלה, התלמידים, יחזרו לשכונה, יחזרו ליישוב, ואז כל מה שבנית בבית הספר יהרס, אם לא תטפל בכל הסביבה של התלמידים האלה. וזה לא נעשה. ולצערי, הפוליטיקה במינויים, מינויי מורים, בגיבוי לפעמים של המערכת למורים שסרחו, והם עבירות רציניות.
שגם זה מביא אותי לחשוב על הסתדרות המורים ועל ההתארגנויות של המורים, שלא לפעמים לא מטפלים כמו שצריך, בוא נגדיר את זה ככה בלשון המעטה. לא, התלמידים לא בראש מעייניהם, הם רק נלחמים על שכר ולא על המהות עצמה, וחבל. אוקיי, תגיד, תודה. אז אני אגיד אולי שני משפטים, ואשמח מאוד, שלמה, אם תשתתף, מאיר, אם תשתתף, מאחר ואנחנו בדיון אינטימי, עמי, ראיתי את אחמד קודם מאחוריך, או לידך. אז כולכם מוזמנים. נוגה, אבל אולי לפני כן ברשותך עוד דוגמה לאחרונה שהייתה... דוגמה, את יכול לדבר. שלמה עדיין יש צורך בקבוצה שלנו קהילה, אני חייבת להביא את זה כאן. אם תרשי לי כמובן. בטח, סופי, איזה שאלה? דברי. אוקיי, שנת הקורונה הייתה ממש עכשיו, ומי שזוכר את תחילת הימים כשמערכת הלימודים הושבתה, היה ניסיון להוביל את כל הנושא של החינוך בזום. ומי שזוכר, הפריפריה עוד פעם הייתה במצב קריטי, כיוון שבמרבית המשפחות הנושא של מחשב לא היה, ובטח לא שניים ושלושה, ואז גם נתקלנו בשאלה מה עושים. ומי שזוכר את הימים האלה, בהילה כבר די היינו באפיסת כוחות וחסרי תקציב, ולא ממש יכולנו לעשות למעט מה שכל אחד עשה באופן אישי. וזאת דוגמה חמה מהתנור של למה הילה לא התייתרה בשום פנים ואופן בצורך בשטח. בתוך הקורונה היו עוד לא מעט מאבקים שעשינו כאן כדי להנגיש את החינוך באמת לכל הילדים באופן שווה. וזה ממש חם התנור, נוגה, למה הילה עדיין היא צורך בקרב ההורים. תודה. עמיחי רוצה להגיד משהו. עמיחי, רצית להגיד? רגע, עמיחי. שנייה, מיכאי, ולרון רוצה לשאול. זה הערות קטרות לגבי הפעילות בקהילות הערביות. מה שאנחנו רואים כרגע וכיום, זה את ההפרטה בידי, איך אני אגיד, רשתות שבאות לשם והן עושות כסף. זה הפתרון המדינתי לזה שהם לא רוצים להשקיע שם, ולא רוצים לעבוד, ולא רוצים לטפל. והם בעצמם מסתדרים, באים שם, מוכרים להם סיפורים ועושים את ההפרטה בצורה הנלהגת ביותר, המטופשת ביותר והרעה ביותר כלפי הילדים וההורים. וזאת הערה ראשונה. הערה השנייה היא שעדיין, לצערי אני אומר, ההתארגנויות של הערבים הן בעייתיות מאוד. אני אגיד משהו שישמע מצחיק, אבל אלה החיים. כל זמן שהרוב הוא גברי בפעילויות שם, לא יקרה כלום. פשוט לא יקרה כלום. כולם פוליטיקאים. ברגע שנכנסות נשים לעבוד בוועדים ועושות את העבודה כמו שצריך, אז אנחנו רואים התחלה של הסכמים. אמא. מופה, נכנס לי טלפון. רק שנייה. כן, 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 כן. להכניס יותר הורים צעירים, יותר נשים, יותר אנשים שהם אולי לא פוליטיקאים גדולים, אבל רוצים באמת לעבוד. אם נחבר את שתי ההערות האלה, נבין שעדיין המצב שם בעייתי מאוד. נבין שיש גם קצת תקצוב כמובן, שכמוכם יודעים. נבין שיש בעיות של מבנים וציוד, כל מה שבאתם עושים. אבל יש דברים שהשתנו, יש דברים שאפשר לשנות. אנחנו יושבים פה עם ידידי ואחי הגדול בסרווה,
תודה, מיכאי. אנחנו בונים על זה, שלא משנה באיזה קונסטלציה נזמין אותך, אתה תלך. אוקיי. אז באמת, שלמה, מאיר, ירון, רצית לשאול משהו, בבקשה. כן, רציתי לשאול, אבל לפני זה אני גם רציתי לומר, אז קודם כל אני דווקא מצטער בשם, איך אומרים, בשם הוועדה המארגנת על הנוכחות המעטה, זה חבל, כי היה באמת דיון מאוד מאוד מעניין, וגם לומר תודה לכל הדברים שנאמרו, זה לא פעם ראשונה שאני שומע עלילה, דרך נוגה, דרך שלמה, אבל בכל זאת זה היה מאוד מעניין לשמוע ככה בדיון הזה. השאלה שרציתי לשאול היא על איך אתם ואתם בעילה, או מה אתם חושבים, או איך התמודדתם עם העובדה שביישובים ובשכונות חזקות, מעורבות הורים אומרת דווקא לחץ להגדלת תשלומי הורים, לחץ להקטנת כיתות על חשבון, כן, ברשויות חזקות על חשבון רשויות חלשות. אני יכול להגיד שאני אפילו ממש מרגיש את זה על בשרי ב... מרכז רמת גן, שתי ילדות צעירות במערכת החינוך, ואני כל הזמן צריך להדוף ניסיונות לעוד לשלם ועוד תשלומים, וזה כן, זה המעורבות הורים אצלנו. אז מה דעתכן, מה היה דעתכן בעילה לגבי הנושא הזה? טוב, ושוב תודה רבה. מי רוצה לענות? אני רוצה להגיד מה את מייקר. אה, את נוגה. רק רגע, גם עמיחי רוצה. עמיחי, כן? כן, אני יכול להעיד בקטע הזה של השאלה? כן, בסדר? בראש ובראשונה צריך להתאמת להנחיות של חוזר מנכ"ל בענייני תשלומי הורים. זאת התקרה, זה המקסימום. מי שירצה לקחת יותר, אסור לו על פי התקנה או החוק. אבל רוב האנשים רוצים לתת יותר לאנשים שלהם, מה אכפת להם למי יש או למי אין. וכנגד התופעה הזאת צריך לשכנע את ההורים שגם במינימום הזה, כאילו שהמדינה מאפשרת, אפשר לעשות דברים מדהימים. תאמינו לי, זה עד של הילדים שלי בבית ספר. בדיוק ככה, אותה תופעה. אבל ההתעקשות היא שחייבים לפעול על פי החוק לגבי דירוג התשלומים. ולא לקבוד שקל אחד יותר ממה שצריך או ממה שקבעו. אם יעשו את זה ויבינו שאתם מבינים בזה כהורים, לא יתעסקו איתכם עם השאר. אבל, איך אומרים, אלה הצעות שלנו. תודה, מיכאי. אתה בעצם ענית לירון, כאילו אנחנו פה עם הקו החם, ואני חושבת שהוא התכוון יותר למאקרו. ואני חושבת, קודם כל, ירון, מה שאתה מתאר, זה גם היה חוויה שלי, אגב, בהרצליה, שנכנסתי לוועדים ומצאתי את עצמי רבה עם ההורים, לא עם המורים, עם ההורים, ויצאתי. אבל זה נכון, זה הסחף הזה, שהוא אגב מחלחל, הוא מחלחל גם לפריפריה, כי אין התפיסה, שאם לא נשלם לא יהיה, וצריך לשלם יותר, אז נקבל יותר. גם התפיסה שחלחלה... נראה, אל תגיד כלום. גם התפיסה שחלחלה לעיירות פיתוח, למשל, שנפתחים שם בתי ספר ממיינים, בתי ספר סלקטיביים, בתי ספר ייחודיים, זה בעצם אותה התופעה שהשכבה החזקה מחפשת לשלם יותר, לבדל את עצמה, לקבל חינוך יותר טוב, וזה מאבק סיזיפי. כמו שאתה יודע, באדווה כתבנו על זה ככוחות השוק, שזה ההורים החזקים, שהם מניעים את התהליך של ההפרטה, שאף אחד לא בעצם בולם אותו. ולכן גם היה ניסיון לעתירה של הרן, לעתירת תשלומי הורים, שידענו שרוב הסיכויים שנפסיק בה, אבל קיווינו שזה איזשהו מנגנון שאולי יצליח לעצור את הסחף הזה, שאנחנו לא מצליחים לעצור, אנחנו לגמרי לא הצלחנו לעצור אותו, ובמובן הזה כוחות השוק דוהרים הרבה יותר חזק, ואנחנו בסוג של מאסף בקרב הזה לדעתי. היא רטורית בדיוק משתמש בעניין של מעורבות הורים, זאת אומרת, לא ניתן להורים להיות מעורבים, ניתן להם, כלומר זה היה ככה, בגלל זה זה עלה לי עכשיו בדיון הזה. נכון, זה גם הפרשנות הכי וולגרית שהמערכת אוהבת לתת למעורבות הורים. תשלמו משהו, תעזרו לנו לארגן משהו, תעבירו שיעורים בבית ספר ביום ההורה או יום הלא יודעת מה, זה בדיוק סוג
מעורבות שלא מאיימת על המערכת, ולא סוג המעורבות שהרבה פעמים צריך, אבל כן, אתה נמצא במקום שכוחות השוק מאוד חזקים, וככה זה נראה, לגמרי. אז בכל זאת, תגובות של עוד אנשים? אני הייתי רוצה לומר כמה מילים. אני לא מודע למה שקורה במה שקרה בעילה בשנים האחרונות. אני בקושי עקבתי אחרי הדברים מהמרחק הרב שבו הייתי, אבל הייתי שמח לדעת מה ההסבר לסיום הצורם הזה, אם אני מבין נכון, של הפעולה של הילה. זה דבר אחד. דבר שני, נראה לי שהבעיות שאנחנו נתקלנו בהן כשהקמנו את הגוף הזה, הם נשארו איתנו לאורך כל הדרך, בגלל שהבעיות המרכזיות הן בעיות של לאפשר השתתפות של הורים במעשה החינוכי, ושלכולם יש התנגדות לעניין הזה, גם למדינה בגלל שהיא לא רוצה שאזרחים יהיו אזרחים, וגם למורים בגלל שהם לא מעוניינים, או לכוח ההוראה, שלא מעוניין שהורים יביטו במעשה החינוכי מעבר לכתף שלהם. ומעבר לזה שארגון זה תמיד דבר קשה, על מנת להתארגן ולהגיע לפעולה מתואמת של אנשים, המשאבים שצריך להשקיע של הסבר, ושהתגברות על פחדים וממשיים ולא ממשיים, היא כל כך גדולה המסירות של הפעילים של הילה או של כל ארגון שמנסה לארגן בתחום הזה היא כל כך גדולה שזה באמת כמעט מעבר ליכולת של בני אדם, של בני אנוש. מה שתמיד צימח אותי זה שבאיזשהו מקום הצלחנו לעשות, הילה הצליחה, אני בזמנו לא כל כך הצלחנו בשנים הראשונות לתקשר עם יישובים ערביים, אבל אני שמח שבשנים אחר כך זה כן הייתה פעולה יותר משמעותית. אני חושב שבאיזשהו מקום מה שקרה עם הקהילה הפלסטינית בישראל, אולי דווקא ביסר או הביע איזשהו תקווה של פעולה יותר. אני יודע שיש בעיות מאוד מאוד קשות במערכת החינוך בכפרים הערבים, אבל ההישגים של הקהילה הפלסטינית בישראל מבחינה אקדמית, הם בכל קנה מידה בינלאומי, הם יוצאים מגדר הרגיל, ויש לזה איזושהי אחריות גם. אני לא יודע אם אפשר היה לחדש את הסיפור שלי, אלא אם מישהו יסביר מה היו הגורמים האחרונים שגרמו לפירוק של הילה, אני מאוד אשמח לשמוע. אני כמובן מודע לחלק מהקשיים שהיו במהלך ה-30 שנה האחרונות. תודה. אני על זה אתייחס רק בקצרה, כי אנחנו בכל זאת בפאנל מוקלט, ואפשר לעשות את השיחה הזאת אולי גם אופליין, אבל אני אגיד שזה בעצם הדברים נאמרו בהתחלה, שכמה שנים טובות, לא מעטות, היינו כל הזמן במצב של הישרדות כלכלית, וקיטוצים וכו, וכל הזמן עובדים בכוח אדם מצומצם מדי, בשכר נמוך מדי, וזה מאוד שוחק. אבל בעיקר גם לא הצלחנו לגייס מספיק כסף כדי להכשיר דור המשך. וזה היה שיקול מרכזי, כי כמה שנים עוד תגריד לו עמיחי התרוצצו ברחבי הארץ. כמה שנים עוד עדית ואני יכולות לעשות את הקו החם. זאת אומרת, זה הסיפור המרכזי, וגם בגלל שהמשבר שלנו בשנת 2000, וגם החלטה שלנו להתמקד בעבודת השטח ופחות בסינגור, זאת אומרת שהייתה פחות נראות ציבורית גם להילה, אני חושבת שגם היה לה מחיר, אוקיי? אבל בסוף זה גרעין מאוד קטן של אנשים, שלא הצליח להפוך את זה לארגון יותר גדול. מהסיבות הידועות, זה לא סקסי, זה לא מעניין, אוקיי? כל מה שתגיד לא יגיד זה נורא חשוב, אבל מעט אנשים מוכנים באמת להירתם לעבודה הסיזיפית היומיומית שזה. זה מה שאני חושבת, ואתם מוזמנים, עמי, אולי תגיד משהו גם. אני יכול... החינוך, שהוא כל כך חשוב,
הוא במבנה השכבתי של מה שחשוב במדינה, הוא ממש שולי. אולי כמו מערכת הרפואה, עד שנתקלים במגיפה. במובן הציבורי של המילה, במובן של התורמים, היה מאוד קשה לגייס כסף לאורך שנים, לרתום לעשייה הזאת את המינימום שיאפשר לנו גם התרחבות. כל הזמן לא יכולנו להתרחב, וכל הזמן הצרכים התגברו. אני רואה את כל ההתפרצות שהייתה עכשיו, כמו שתגריד אמרה, אני מאוד מסכים איתה, ביטוי למצב במערכת החינוך, מהצד היהודי ומהצד הערבי, שנזקקו לרחוב. אז רק בעירה כזאת יכולה אולי לתדלק, וגם לא, את ארגון הילה. מה שנובה אמרה, אין אטרקטיביות לפעילות שטח, ודווקא פעילות השטח היא הייתה סם החיים שלנו. כי דרכה יכולנו להבין בדיוק מה קורה במערכת. דרך ההורים יכולנו להבין מה קורה במדינה, והדבר בא הכי לביטוי במפגשים השנתיים המשותפים שלנו של הורים יהודים וערבים. ואז שם למדנו את עומק הביצה ואת עומק התסכול. ובסופו של דבר נשחקנו בשנת הקורונה, תשים לב מאיר, אנחנו נסגרנו בשנת הקורונה כי הייתה פגיעה משמעותית ביכולת לגייס כסף בשנת הקורונה, ולמעשה לא יכולנו להחזיק משכורת אחת יותר, וברגע שלא יכולנו להחזיק את המשכורות הנמוכות שלנו, אז סגרנו. אבל בהחלט אין ספק שאנחנו בעומק של בעיה קיומית היום, אפלייתית, משמעותית, בעייתית מבחינת העתיד של החברה כאן, והילה צריכה לקום באיזו גרסה נוספת אחרת, מהותית יותר, אולי אפילו מתוך איזשהו שלטון אחר, איזושהי נציגות להורים. אין במשולש הזה של תלמידים, מורים, אין את הצלע של ההורים, וזה ממש, כלומר, יש בוועדים כאלה, אבל אין בצורה מהותית של לימוד החינוך, לימוד הפדגוגיה במובן של הזכויות הורים ובמובן של מאבק על שוויון. וזה חייב להיות, לא הצלחנו בשנת הקורונה להמשיך את זה. לא הצלחנו. אוקיי, עמי, תודה. אני יודעת שיש פה אנשים שצריכים לצאת, אז אני חושבת שאנחנו נסיים. תודה למי שבא. מאחר ואנחנו קהל מאוד מצומצם, אז נמשיך את הדיון בפורמט אחר. תודה. תודה רבה. תודה רבה. ביי לכולם. ביי, ביי, תודה, תודה, נהניתי. תודה. ביי.